צריך מאוד את השר וסרלאוף ואת עבודתו החשובה מאוד במשרד לפיתוח הנגב והגליל. הוא גם חבר ברמה האישית הרבה שנים, אני גם מאוד מעריך את העבודה שהוא עושה. שתיים, יש הסכמים קואליציוניים, אני לא התחייבתי לכלום, כידוע נוהלו מול הליכוד עוד לפני שאני מוניתי לתפקידי כשר אוצר, הסכמים שכללו עשרות מיליארדים, ולאורך כל הדרך אמרנו שנצמצם אותם לתוך המסגרות. היו סיכומים תקציביים עם המשרדים השונים בליל הממשלה. הממשלה הזאת משקיעה המון בנגב ובגליל, בשורה של מיזמים. אנחנו מתקצבים פעם ראשונה בבסיס 600 מיליון שקלים לתוכנית מיגון הצפון. שרה סטרוק מובילה יחד עם משרדים אחרים עכשיו הצעת החלטה ליישובי קו עימות בצפון. אנחנו משקיעים בערכת כבישים לנגב ולגליל, ברכבות. אנחנו משנים את מפת אזורי העדיפות הלאומית גם במשרד ראש הממשלה, גם במשרד השיכון, אלה תהליכי עבודת מטה שמתרחשים בימים הללו בממשלה. הנגב והגליל על ראש שמחתנו. שאלה עכשיו, כמה מתוקצב משרד הנגב והגליל? אז שוב, יש סיכומים שנחתמו בליל הממשלה, ואנחנו נשארים נאמנים להם. השר בן גביר, וזה דבר שאני חושב שצריך להיזקף לזכותו, החליט שהוא מפעיל את כל כובד משקלו הפוליטי והקואליציוני בחיזוק הביטחון והמשילות. תוספת של 9 מיליארד שקלים למשרד הביטחון לאומי, למשטרה, מכפילים כמעט את תקציב המשטרה, אלה סכומים חסרי תקדים. בסוף אי אפשר גם וגם, וכל אחד מהשותפים היה צריך לבחור מתוך ההסכמים הקואליציוניים הענקיים, מה באמת חשוב לו, וכפי שאמרתי, השר בן גביר החליט שהוא ממקד את זה שם, באופן טבעי במשרדים אחרים יש לו פחות טבעי, כפי שאמרתי, היו סיכומים, אנחנו נשארים נאמנים להם, הנגב והגליל על ראש שמחתנו, והשר וסרלאוף בעניין הזה הוא שותף מלא בכל התהליכים.